חבר'ה, אלחנדרו בשידור חי. בוא נגיד להם איזה משפט, משהו בספרדית. מה נשמע? ספרדית, משהו, גזי, אורוגוואי. לא מגיע להם. יאללה, בסדר. יאללה, בסדר. יאללה. איך אלחנדרו אמר, עם כל הבלגן, תראה איך אתה מוצא משהו. כל הבלגן. אז מה עושים? מה אתה חושב לעשות? קרחת! ספר להם. קרחת! לא, מה קרה? אל תשגע אותי, אלחנדרו, קצת ביצים, מה קרה? הופה, הופה, חבר'ה! זה קורה! בינתיים אנחנו... בינתיים על גבולות... תערוג אותי, אני מסתכל. אל תדע, יפה. אף אחד לא יכול להרוג את אלחנדרו שלה. הנה, בוא נתן להם הופה. הופה. ביי. מה איתך? מה אתה עושה בימים האלה? אני שחקן אולימפי. השאיפה שלי היא לנצח באופן מובהק, ומה שיקפוץ לך עד אחד. לומד תכנות. בצבא. בצבא. מתכונן. בוא נעבר לצופים אולי עם מסר סמוי. זה מסר סמוי. מה אתה אומר? יפה, אהבתי. חבר'ה, אלחנדרו גבר גבר. כמה שיבנו את המסר. לכל הרווקות פה. לא, לא. אה, לא? בסדר. שני חברה. סליחה, דפוס. לאשתו היקרה. בדיוק. השנה זה שנת 2020. שתראי, זה כנראה זה היה 2030 או 2028 או 2025 עם ארבע ילדים בעזרת השם. רק תזכרי את הלייב הזה שעשינו. יש לך לרידה של ההורים בארגנטינה, בצ'ילה, משהו? תגיד להם משהו. תגיד, תן להם אבא, פאפה. תן להם. לא גדל לי, כאילו, פה מתחת לא גדל. אחי, אצל שלומי, יהיה הרבה זקן. בוא. הנה, אלחנדרו טוען שאין לו זקן. אז איפה תזכור, יהיה אלחנדרו זקן. עכשיו, מה עושים כל הדברים שאני צריך להם נמצאים פה? אסור לגעת בערך חלק, אבל דיברנו על זה. הבנת? היי, מה, אני תראה משהו. תאמין לי, אתה יכול לשחק את דוגמא לצייר, אלחנדרו. במקום לשלם כסף לספר, שלמו לך כסף, אבל יש לי ספרים אותך, אתה קונה את זה למחר. אבל אני אוהב לבוא לשלומי. גם שעושה לי לך קול. אנחנו אוהבים את אלחנדרו, יודעים למה? יש לו לב טוב. אוהב את הזולת. רוצה לשרת בצבא. אוהב וגם חייב. אבל גם אם זה לא חובה... איפה אתה היית בצבא? כן, אבל אם לא היית חייב, לא היית חייב. אם זה לא חובה, אתה עדיין היית עושה תכלס. כן, אבל לא קרבי, הייתי עושה כמו מה שאני רוצה לעשות כאילו עכשיו. מה היית רוצה לעשות? הייתי על 8200, משהו. 8200. היחידה שאנחנו... חבר'ה, תעזוב את צמורי הזה פה. 8200. מה אתה עשית בצבא? לא תאמין. נו, מה עשית? צריך לעבוד את המצלמה? לא. זה בעיה.
אתה יודע, אחרי הרבה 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 שנים שעברו, פתאום לדבר על מה שעשיתי בצבא. נו, כאילו אף אחד לא שאל לך. את האמת אני אגיד לך? אם תמצא לי פה שלוש יודעים מה עשיתי בצבא, אולי אחד, שתיים יודעים. שלוש יודעים מה עשיתי בצבא, אני מעביר לך ולהם ספורט במתנה. זה לא אחד. כל אחד, אני אתן לו אחד בחודש ספורט במתנה. נו, אז תספר, מה? אתה יודע שהשוט צריך לסמור אצלי. נכון, אנחנו נדבר. רגע, זה יבוא. מה אני אגיד לך, אלחנדרו? זה איזה סאנס. פיץ פוץ. עכשיו... אלחנדרו שואל אותו בהצלחה. לא, לא. וואו, אל תדאג, זה מוכן. חשבתי אתה באמת עושה ככה, אחת רגע. נראה לך למה, אני תפוק. אני תפוק, אבל לא עוד כדי ככה, לכאן פה הגרמת. אבל לי כמה כאלה. תעלה את זה, מצחיק. אמרת לתנו רק, אני רואה בגלל אופן לי לייק. כן. לא, לא, אל תדאג. עכשיו זה כן היה מצחיק, אבל... לא, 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 נו, בקיצור, מה עשית בצבא? אני אגיד לך, בואו... בואו, אתה יודע מה? בואו, שמונה דקות, אני לא מוכן בדיוק מה עשיתי בצבא. אוקיי. אתה יודע למה שמונה דקות? למה, כי אתה חושב שיגמר הסיפור הזה שמונה דקות? אני חושב שיגמר בארבע וחצי. אבל למה הוא אחרי שמונה דקות? כי אחרי לנו קפה סיגר אחד. יאללה. אני חושב על זה רגל על רגל. כן, כן. עכשיו שאני לא עובד, לא. פחות. הרבה פחות.
ימים של עבודה מלא. מה עם אחיך? איך הוא מסדר את כל המצב? בסדר, הוא עדיין עובד, הוא במשרד הביטחון. לא מדברים על דברים כאלה במצב, מה לכאן? מה, מישהו במשרד הביטחון? מה אני עושה? אני לא אומר לך מה הוא עושה. עוד 8 דקות, עוד 7 דקות אני אגיד לך. אנחנו עכשיו הולכים לשפץ את אלחנדרו קצת. איך המוזיקה? אם הוא היה גודל יותר יפה, הייתי משאיר אותו ככה, זה רק קצר. הכל עניין של מה אני מדרג אותו. שתראה בסוף אתה טועה בזה, אבל בסדר. לא, אני בעד להשאיר את זה ככה. לא יודע, אני לא יכול למשהו טוב. יאללה. בפילטר שלו, כאילו, אתה צריך לשנות אותו. אולי... האמת כן, ראיתי כל מיני דברים בהגדרות. אבל לשים את זה על הראש, כאילו זה כמו עיניים... אתה יכול לשים את זה פה, על זה יש לך ש... אבל לא יודע אם עדיף שזה יהיה עליך, כי... הרעיון שזה יראה את השיער, ו... כאילו, עכשיו נגיד, אם יש לך מצלמה עליך... נראה לי כמו חלק מהמראה כזה, תשים מצלמה כזה. וואי, תמרה. למה לא נראה לי אתה תשלם לבן אדם שיבוא לשם לצלם אותו? תשים את המצלמות. למה בנת אותה לראש? או שיש לך תור, תבקש מבן אדם שצלם. כן, תן לי על אח שלי, ככה נעשה, תן לי על. נתקדם לחנות קצרן. זה מה אנחנו נטפל בו. לטפל ביופי הגברי שלך. קודם כל, לטפל בדבר הקטן האדום.
סבבה. בוא נעשה את זה ככה. בוא נשאיר ככה כמובן. אני הולך בשביל לתפוס תמונה אחת שלך, תורה. יאללה.